שלום וברכה. בשיעור הקודם התחלנו לדבר על הפתרונות השונים לאכילת פירות וירקות בשמיטה, והתחלנו עם פתרונות שאין בהם שום בעיה מבחינה הלכתית של הלכות שביעית, שזה שימור ויבוא. עכשיו נעבור לפתרון שהוא באמת הפתרון האולטימטיבי העיקרי שמקובל על הציבור החרדי, וזה הנושא של אכילה של פירות של גויים. צריך להבין שבאמת במשך דורות רבים זה היה הפתרון הפשוט. כשאנחנו מסתכלים בספרות ההלכה מלפני 400-500 שנה וכדומה, הנורמה היא שאוכלים פירות של גויים בשביעית, ובזה אין בעיה הלכתית מצד הלכות שביעית. קודם כל, ברור אבל שזה לא הפתרון האידיאלי. ברור שכאשר, למשל, כאשר התורה מתארת מה אוכלים בשמיטה, אז כמו שאמרנו בשיעור הקודם, היא מציגה שני פתרונות, אחד מן השדה תאכלו את תבואותיו, והשני וציוויתי את ברכתי. היא לא מזכירה את האפשרות הזאת של לקנות פירות מגויים, והסיבה היא מאוד פשוטה, כי בעצם במצב אידיאלי, מי שאמור להיות לשבת בארץ ישראל ולקיים את החקלאות בה, זה עם ישראל. גם יש מציאות של גר תושב, שהוא רשאי לגור בארץ, עדיין הוא בדרך כלל לא מחזיק שדה, כיוון שיהודים, האחוזה מחולקת לכל שבט ושבט, לכל משפחה ומשפחה, ויהודי לא מוכר את אחוזתו אלא אם כן אין לו ברירה. וגם אם קורה שאיזשהו גר תושב כן הצליח לרכוש שדה, ברור שזה לא, השדות מעטים כאלה לא יכולים להוות פתרון לאכילה של עם ישראל בשמיטה. גם בתקופת חז"ל, למרות שהיו בארץ לא מעט גויים, בכל זאת אנחנו לא מוצאים את זה כפתרון רווח. זה מוזכר פה ושם שיהודים קנו פירות מגויים בשמיטה, אבל זה לא היה הפתרון הרווח. כנראה גם בגלל שיהודים ישבו באזורים מסוימים וגויים באזורים אחרים, והשינוע של הפירות והירקות הוא לא היה פשוט בזמנם, וגם היו הרבה פעמים יחסי איבה ומתיחות בין יהודים לגויים, כך שלא זה לא יכלו להסתמך על זה בצורה מלאה. בדורות היותר מאוחרים, באמת בתקופת הגלות שעם ישראל גלה מארץ ונשארו פה רק מעטים, אז באמת זה היה הפתרון המקובל, כמו שהזכרתי קודם. והסיבה היא פשוטה, כיוון שבכלל כנראה לא הייתה חקלאות יהודית בארץ ישראל, ולכן ממילא בכל השנים קנו פירות מגויים, וממילא גם בשמיטה המשיכו לקנות פירות מגויים. לא היה שום סיבה לשנות מהדרך שהיו רגילים בה בכל השנים. להמחשה, הרבי יוסף קארו, למרות שהוא חי בארץ ישראל, הוא כותב את השולחן ערוך, הוא לא כותב שם הלכות שמיטה, כן? והדיון המפורסם שיש בשו"ת של רבי יוסף קארו, אבקת רוחל, הדיון המפורסם ביותר שיש שם בענייני שמיטה, זה על הנושא של הקדושת שביעית בפירות של גויים. כלומר, הוא לא כותב הלכות שמיטה, כיוון שזה לא מעשי, החקלאים, לא היו בזמנו חקלאים יהודים, והדיון שכן רלוונטי זה על הפירות של גויים, האם נוהגת בהם קדושת שביעית או לא נוהגת בהם קדושת שביעית, וזה נתייחס בעזרת השם בשיעור נפרד. בכל אופן, הפתרון הזה הוא היה הפתרון המקובל באמת בשנות החורבן, בשנים שהיו פה יהודים מעטים. וכמו שהזכרתי קודם, הציבור החרדי ממשיך לנהוג בפתרון הזה, כיוון שבאמת זה פתרון שמבחינת הלכות שמיטה אין איתו בעיה. מה הבעיה באמת, מדוע הפתרון הזה הוא לא פתרון טוב? קודם כל, אם אנחנו מדברים על גויים שהם אויבים שלנו וכולי, אז ברור שזה בעיה מאוד רצינית לפרנס אותם ולספק להם עבודה ופרנסה, ושבזה הם נלחמים בנו. אבל גם כאשר מדובר באמת על נוכרים שהם אזרחי ישראל וחיים איתנו בשלום והכל בסדר, עדיין הפתרון הזה הוא לא יכול להיות פתרון מלא מכמה סיבות. קודם כל, באמת בעבר, כאשר החקלאות הייתה ממילא בידי גויים, אז אין בעיה לקנות מהגויים ולפרנס אותם. כאשר אנחנו נמצאים, ברוך השם, במצב שרוב החקלאות בארץ היא בידי יהודים, ויש גם אחוז מסוים של חקלאות של גויים, ברגע שאתה בכל שנת שמיטה נותן עדיפות לפירות של הגויים, והם צורך דווקא את הפירות שלהם ולא את הפירות של היהודים, אתה בזה מגדיל את הנתח השוק שלהם, וגם את האחיזה שלהם בקרקעות. הם חוכרים קרקעות וקונים קרקעות, כיוון שהם יודעים שעכשיו
בשנת השמיטה הם יוכלו לשווק בצורה יותר משמעותית, ויש להם יתרון כלכלי על פני החקלאות היהודית. כלומר, כאשר, וזה דברים שרואים אותם בשטח, שבאמת בשנת השמיטה החקלאים נוכרים, רוכשים יותר קרקעות כדי לספק את הביקוש של הציבור שדורש דווקא פירות מנוכרים. מעבר לזה, יש עובדה מאוד פשוטה. הפתרון הזה של קניית פירות מגויים פשוט לא יכול לספק היום את הצרכים של עם ישראל, מסיבה פשוטה. בעבר רוב התושבים בארץ היו גויים ומעט יהודים, ואז ממילא החקלאות הגויית פרנסה את כל התושבים, בין יהודים בין גויים, פרנסה במשך כל השנים וגם בשמיטה. היום ברוך השם המצב הוא שרוב התושבים במדינת ישראל הם יהודים ומיעוט גויים, וגם אם נחליט כולנו שאנחנו רוצים ללכת על הפתרון הזה של פירות גויים, זה פשוט לא יהיה מעשי, הם לא יצליחו לספק את כל התצרוכת שלנו. ממילא אנחנו צריכים לחשוב על פתרון שהוא משמעותי ואפשרי כלפי כלל האוכלוסייה. נקודה נוספת זה כמובן שהפתרון הזה הוא פתרון לצרכנים ולא פתרון לחקלאים. מבחינת השמיטה היא מציבה לנו גם סימן שאלה מה נאכל בשנה השביעית, וגם סימן שאלה מבחינת החקלאי איך הוא מתפרנס בשמיטה, וזה גם כן נתון שצריך להתחשב בו. כמובן, אם אין לנו פתרון, אז אין עצה ואין תבונה שהחקלאי יחפש לו עבודה אחרת למשך שנת השמיטה. אבל אם יש פתרון שכן יכול לספק גם פרנסה לחקלאי, יש לזה כמובן עדיפות. דהיינו שהפתרון הזה של פירות גויים אמנם הוא קשר מבחינת הלכות שמיטה בראייה המצומצמת, אבל כפתרון מערכתי הוא פתרון שהוא בעייתי מאוד, וצריך לחפש פתרונות נוספים. ואז אנחנו מגיעים לפתרונות הנוספים שבהם כבר יש מורכבות כזאת או אחרת מבחינת הלכות שמיטה. וננסה להציג בתמצית, כמובן זה דיונים ארוכים ורחבים, אבל ננסה להציג אותם בצורה תמציתית. פתרון אחד שמשתמשים בו זה פירות וירקות שמגיעים מהערבה הדרומית והנגב המערבי. מה העניין, מה הייחוד של האזורים הללו מבחינת הלכות שמיטה? יש לנו את המשנה במסכת שביעית פרק ו', משנה א', אומרת ככה: כל שהחזיקו עולי בבל לא נאכל ולא נאבד, וכל שהחזיקו עולי מצרים נאכל אבל לא נאבד. כדי להבין את העניין הזה צריך להבין עיקרון מאוד משמעותי בכל הנושא של המצוות התלויות בארץ. התפיסה הפשוטה לכאורה שהמצוות התלויות בארץ חלות בארץ ישראל כמו שכתוב בתורה. אם התורה מסרטטת גבולות הארץ, אם זה מנהר מצרים עד נהר פרת, אם זה גבולות מסעי, גבולות כאלה ואחרים התורה מסרטטת, אז זה הגבולות שבהם יש קדושת ארץ ישראל ובהם חלות המצוות התלויות בארץ. אבל כאשר מעיינים בדברי חז"ל והראשונים רואים שזה לא כך. ארץ ישראל שמובטחת לנו, שמיועדת לנו, שאנחנו אמורים לכבוש אותה, היא עדיין לא חלות בה המצוות עד שעם ישראל לא שולט בה ויושב בה בפועל. כאשר עם ישראל נכנס ארץ ישראל ומיישב ורוכש ריבונות או לפחות התיישבות בחלק מארץ ישראל, אותו חלק שעם ישראל התיישב בו הוא באמת מקבל מעמד של ארץ ישראל לעניין המצוות התלויות בארץ, ואילו החלק שעם ישראל לא יושב בו, אז יש הוא כמובן את הקדושה הסגולית של ארץ ישראל מבחינה רוחנית, אבל מבחינת המצוות התלויות בארץ זה לא חל שם ואין שם חיוב של המצוות התלויות בארץ. עכשיו, מבחינה היסטורית היו כידוע פעמיים, עד לתקופה שלנו, היו כידוע פעמיים כניסות של עם ישראל לארץ ישראל. היה כניסת עם ישראל לארץ ישראל בימי יהושע, וזה נקרא פה עולי מצרים, ואחרי זה, אחרי החורבן הראשון, היו עולי בבל שנכנסו גם כן לארץ. העולי מצרים הם שלטו על שטח גדול, כבר בעצם יהושע על חלק שלט על חלק לא קטן מן הארץ, ואחרי זה דוד ושלמה המשיכו והחריבו עוד יותר את השליטה היהודית והגיעו לגבולות מאוד רחבים בארץ ישראל. ואילו עולי בבל הם שלטו על שטח מצומצם יותר, זה מתחיל מימי זרובבל ועזרא ששולטים רק באזור ירושלים, כבר לא בדיוק שליטה, היה שם ריבונות פרסית, אבל היישוב היהודי מתרכז באזור ירושלים והסביבה. אחרי זה לאט לאט התרחב, אחרי זה בימי החשמונאים כבר יש שליטה מדינית וכיבושים מסוימים גם באזורים נוסף יותר מרוחקים של ארץ ישראל, אבל עדיין הם לא הגיעו למרחב שאליו הגיעו בימי בית ראשון, בימי דוד ושלמה וכדומה.
עכשיו, ואז המשנה מחלקת את, את דרגות הקדושה, אומרת, מה שהחזיקו עולי בבל, שזה באמת, כלומר, נקדים עוד נקודה, כיוון שהחלות המצוות התלויות בארץ היא תלויה בזה שעם ישראל יושב בארץ ישראל בפועל, אז כאשר נחרב הבית הראשון ועם ישראל גלה, אז אומרת הגמרא, על פי דעה מסוימת שהיא הדעה העיקרית להלכה, שהקדושה הראשונה בטלה. כלומר, כאשר, למרות שעם ישראל שלט על חלק גדול בארץ ישראל, אולי אפילו על כל ארץ ישראל, וחלו שהמצוות התלויות בארץ, כאשר גלו מן הארץ, אז הקדושה הזאת בטלה, ועכשיו באותם שנים שבין חורבן בית ראשון לבין עליית זרובבל, אם זה שהוא יהודי מגיע לארץ ושותל פה כמה צמחים, הוא לא חייב בתרומות ומעשרות, הוא לא חייב בשמיטה, כיוון שהארץ כבר שוב איננה ביד עם ישראל. לעומת זאת, באו אחרי זה באמת בימי בית שני ומחדש שלטו בחלק מארץ ישראל, אז חוזרת הקדושה, מה שנקרא קדושה שנייה, ופה הדעה מקובלת להלכה שקדושה שנייה לא בטלה, ולכן גם בימי הממלוקים, הטורקים, האנגלים וכדומה, שהיו פה שלטון זר, עדיין יש חיוב תרומות ומעשרות ושמידה וכדומה, באותו חלק של ארץ ישראל שבו שלטו עולי בבל. עכשיו, ומה שאומרת המשנה, שמה שהחזיקו עולי בבל, זה באמת חלות, חלים בו דיני שמיטה באופן מלא, לא נאכל ולא נאבד, כלומר גם אסור לעבוד שם בשמיטה, וגם אסור לאכול. מה הכוונה אסור לאכול? או יש מפרשים הכוונה שאי אפשר לאכול באופן חופשי, אלא צריך לנהוג בזה קדושת שביעית, ויש מפרשים שהכוונה של איסור ספיחים, שהזכרנו אותו בשיעור הקודם, שבגבולות עולי בבל חלים דיני השמיטה באופן מלא, כולל קדושת שביעית, כולל איסור ספיחים, כל דיני השמיטה לחלוטין. לעומת זאת, בשטח הרחב יותר של ארץ ישראל, שהחזיקו עולי מצרים ולא החזיקו עולי בבל, מה שדוד ושלמה שלטו, אבל בימי בית שני לא הגיעו לשם, אז נוהג חלק מדיני השמיטה. נאכל, אבל לא נאבד. כלומר, אסור לעבוד שם בשמיטה, אבל כן מותר לאכול שם. מה הכוונה מותר לאכול? פה יש מחלוקת בין הראשונים, האם הכוונה שלא נוהג שם קדושת שביעית, או שלא נוהג שם איסור ספיחים, בכל אופן יוצא שיש שם קולות בדיני השמיטה. השמיטה נוהגת באופן חלקי, כשההבנה הפשוטה היא שבעצם החיוב של המקומות הללו הוא מדרבנן, ולכן חכמים הכילו שם רק חלק מהמצוות התלויות בארץ, ולא את כל פרטי המצוות התלויות בארץ. כלומר, באותם מקומות שהם מחוץ לגבול עולי בבל, אפשר להקל במידה מסוימת. זה לא אומר שמותר לעבוד שם בשמיטה, אסור לעבוד שם, אבל אפשר להקל לפחות שאין שם איסור ספיחים, שזה מוסכם. כלומר, ואז אפשר להקל. למשל, אם אדם באמת לא סומך על היתר המכירה, הוא חושש, עוד לא דיברנו על היתר המכירה, נדבר עליו בעזרת השם בשיעור נפרד, אבל אם אדם לא סומך על היתר המכירה, עדיין לכל הפחות הוא יכול לאכול את התוצרת, כיוון שאין שם איסור ספיחים, ולכן גם אם החקלאי סמך על היתר המכירה וגידל תוצרת, אתה יכול לאכול את זה, כיוון שאין שם איסור ספיחים, הירקות לא נאסרו באכילה. פה יש את באמת חילוק בין הערבה הדרומית לבין הנגב המערבי. כלומר, גם הערבה הדרומית וגם הנגב המערבי, שניהם באמת נמצאים באופן פשוט מחוץ לגבולות עולי בבל. כן? אבל לגבי הערבה הדרומית יש דעה יותר קיצונית שלפיה בכלל זה חוץ הארץ גמור ומוחלט, כן? כך לפי דעות מסוימות בהלכה, וזאת על סמך הפסוקים במדבר למדלת, מה שנקרא גבולות מסעי. וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. ואז זה סרטוט של הגבולות, שהגבול יוצא מים המלח, עובר מנגב למעלה הקרבים, ומגיע עד נחל מצרים. כלומר, יש פה כמובן המון דעות איפה הזיהוי המדויק של המקומות, אבל פחות או יותר מסתבר שזה עובר איפשהו באמצע הנגב, ולא מגיע לדרום הנגב. ואז ממילא יש שיטה שסוברת שהסרטוט פה של הגבולות זה הגבולות של ארץ ישראל מן התורה, מה שמעבר לזה זה חוץ הארץ גמור. ואז לפי הדעה הזאת, לא רק שזה שמיטה עם קולות, כן, ועד שזה חוץ לגבולות עולי מצרים, אלא זה פטור לחלוטין מדיני שמיטה. זה כמו שיהודי יושב בצרפת שמותר לו לעבוד בשמיטה כרגיל, ככה לפי דעות מסוימות ביישובים בדרום הערבה אפשר לעבוד בשמיטה כרגיל. הדעה שעליה לפיה הולכת הרבנות הראשית ופוסקים מרכזיים, על פי פוסקים מרכזיים, אומרת לא כך. היא סוברת ש
אגם דרום הערבה עד אילת זה כן ארץ ישראל, אבל עדיין זה מחוץ לגבולות אלוהי מצרים. כלומר, נפקמינה, האם אתה יכול לבוא ולהגיד לחקלאי, תעבוד כרגיל בשמיטה, אין עם זה בעיה, זה לפי הדעה שסוברת שזה חוץ לארץ גמור, ואילו הדעה השנייה סוברת שלא כך, שאסור לעבוד שם כרגיל, ואז עושים יותר מחירה וכדומה, אבל עדיין, כמו שאמרתי, יהיה עדיין יותר קל, אתה יכול לצרוך את התוצרת ללא חשש ספיחים. בעזרת השם בשיעור נפרד נתייחס לכל העניין הזה של הגבולות, ננסה להסביר יותר את המחלוקת בעניין הזה. לגבי הנגב המערבי, פה ודאי מדובר, כן, האזורים שסמוכים, מה שנקרא היום עוטף עזה, האזורים שסמוכים לגבול עזה וגבול מצרים, הם בוודאי בתוך ארץ ישראל, כן, נחל מצרים, בין אם נזהה אותו כוואדי לריש, בין אם נזהה אותו כזרוע המערבית של המזרחית של הנילוס, עדיין ודאי שהיישובים הללו, האזורים הללו הם עדיין בתוך ארץ ישראל של התורה, אבל הם מחוץ לגבולות עולי בבל, כן, ופה אומרת המשנה שמסרטטת את גבולות עולי בבל. רבי יהודה אומר, מרקם למזרח ורקם כמזרח, מאשקלון לדרום ואשקלון כדרום, מעכו לצפון ועכו לצפון. כלומר, הנקודה הדרומית על חוף הים, הנקודה הדרומית של גבול עולי בבל זה אשקלון, והצפונית זה עכו. ואז מעניין מדרום לאשקלון, שזה כולל את כל יישובי עוטף עזה וחלוצה וכדומה, זה מחוץ לגבולות עולי בבל. לגבי מצפון לעכו, זה לא כל כך פשוט, כי הגמרא שם מראה שיש מקומות מצפון לעכו שהם כן בגבולות עולי בבל, לא ניכנס, קשה יותר לסרטט את הגבול במדויק, אבל ודאי שהאזורים של הנגב המערבי הם מחוץ לגבולות עולי בבל, ולכן שוב, אין בהם היתר לעבוד באופן חופשי, צריך עדיין היתר מכירה או פתרון אחר כדי לעבוד, אבל עדיין יש כולה שאין בזה את איסור ספירי, ואפשר לצרוך את התוצרת ללא חשש. אם נסכם, הערבה הדרומית יש דעות שהיא חוץ לארץ גמור, אבל זאת לא הדעה המסתברת, הדעה המסתברת היא שהערבה הדרומית היא ארץ ישראל, אבל גם הערבה הדרומית וגם הנגב המערבי הם ארץ ישראל שמחוץ לגבולות עולי בבל, ולכן אפשר להקל בצריכה של היבול שם.